פרק ל'. ויהי בבוא דוד ואנשיו צקלג ביום השלישי, ועמלקי פשטו אל נגב ואל צקלג, ויכו את צקלג, וישרפו אותה באש. וישבו את הנשים אשר בה מקטון ועד גדול, לא המיתו איש, וינהגו וילכו לדרכם. ויבוא דוד ואנשיו אל העיר, והנה שרופה באש, ונשיהם ובניהם ובנותיהם נשבו. ויישא דוד והעם אשר איתו את קולם, ויבכו, עד אשר אין בהם כוח לבכות. ושתי נשי דוד נשבו, אחינועם היזרעאלית, ואביגיל אשת נבל הכרמלי. ותצר לדוד מאוד, כי אמרו העם לסוכלו, כי מרא נפש כל העם איש על בניו ועל בנותיו, ויתחזק דוד באדוני אלוהיו. ויאמר דוד אל אביתר הכהן בן אחימלך, הגישה נא לי האפוד. ויגש אביתר את האפוד אל דוד, וישאל דוד באדוני לאמור, ארדוף אחרי הגדוד הזה, האשיגנו. ויאמר לו רדוף, כי השג תשיג והצל תציל. וילך דוד הוא ושש מאות איש אשר איתו, ויבואו עד נחל הבשור, והנותרים עמדו. וירדוף דוד הוא וארבע מאות איש, ויעמדו 200 איש אשר פיגרו מעבורת נחל הבשור. וימצאו איש מצרי בשדה, ויקחו אותו אל דוד, ויתנו לו לחם ויוכל, וישקוהו מים. ויתנו לו פלח דבלה ושני צימוקים, ויוכל, ותשוב רוחו אליו, כי לא אכל לחם, ולא שת המים, שלושה ימים ושלושה לילות. ויאמר לו דוד, למי אתה? ומי זה אתה? ויאמר, נער מצרי אנוכי, עבד לאיש עמלקי, ויעזבני אדוני, כי חליתי היום שלושה. אנחנו פשטנו נגב הקרתי, ועל אשר ליהודה, ועל נגב כלב, ואת צקלג שרפנו באש. ויאמר אליו דוד, התורידני אל הגדוד הזה, ויאמר, ישב עלי ואלוהים, אם תמיתני, ואם תסגירני ביד אדוני, ואורידך אל הגדוד הזה. ויורידהו, והנה נטושים על פני כל הארץ, אוכלים ושותים וחוגגים, בכל השלל הגדול, אשר לקחו מארץ פלישתים ומארץ יהודה. ויקם דוד מהנשף ועד הערב למוחרתם, ולא נמלט מהם איש, כי אם 400 איש נער אשר רכבו על הגמלים וינוסו. ויצל דוד את כל אשר לקחו עמלק, ואת שתי נשיו הציל דוד. ולא נעדר להם מן הקטון ועד הגדול, ועד בנים ובנות ומשלל, ועד כל אשר לקחו להם, הכל השיב דוד. ויקח דוד את כל הצאן והבקר, נהגו לפני המקנה ההוא, ויאמרו, זה שלל דוד. ויבוא דוד אל 200 האנשים אשר פיגרו מלכת אחרי דוד, ויושיבום בנחל הבשור, ויצאו לקראת דוד ולקראת העם אשר איתו. ויגש דוד את העם, וישאל להם לשלום. ויען כל איש רע ובליעל מהאנשים אשר הלכו עם דוד, ויאמרו, יען אשר לא הלכו עמי, לא ניתן להם מהשלל אשר הצלנו, כי אם איש את אשתו ואת בניו, וינהגו וילכו. ויאמר דוד, לא תעשו כן אחי, את אשר נתן אדוני לנו, וישמור אותנו,
וייתן את הגדוד הבא עלינו בידינו. ומי ישמע לכם לדבר הזה, כי כחלק היורד במלחמה, וכחלק היושב על הכלים, יחדיו יחלוקו. ויהי מהיום ההוא ומעלה, וישימיה לחוק ולמשפט לישראל, עד היום הזה. ויבוא דוד אל צקלג, וישלח מהשלל לזקני יהודה לרעהו לאמור, הנה לכם ברכה משלל אויבי אדוני, לאשר בבית אל ולאשר ברמות נגב, ולאשר ביתיר, ולאשר בערוער, ולאשר בספמות, ולאשר באשתמוע, ולאשר ברחל, ולאשר בערי הירחמאלי, ולאשר בערי הקני, ולאשר בחורמה, ולאשר בבור עשן, ולאשר בעתך, ולאשר בחברון, ולכל המקומות אשר התהלך שם דוד, הוא ואנשיו.